בוקר טוב. היום אנחנו בחוף הכרמל, במושב צרופה. הגענו להתארח בסלון של איריס רכטר. איריס רכטר היא מטפלת אלטרנטיבית, מתמחה בתחומי מגע כמו רפלקסולוגיה, עיסוי רפואי, עיסוי שיקומי. בנוסף היא מטפלת בעוצמת הרכות ובפרחי בח. הסיבה שהגענו להתארח אצל איריס בסלון השבוע היא חפיסת הקלפים המשפחתיים החדשים שהיא יצרה ויוצאים בימים אלה לשוק. חפיסת הקלפים נקראת נקודת מגע. בואו איתי.